שביקשה. אוקיי, אז אנחנו בהקלטה, בסדר? טוב, אז איזה כיף, אנחנו במפגש ככה של הקבוצה של אחוות העצמאיות, גם ככה להיפגש, להציג את עצמנו קצת, כל אחת ככה ממש במשפט, ואנחנו משפט, שתיים, ואנחנו נתחיל ככה תוכן, על שפע והגדלת הכנסות, בהמשך של האתגר, גם תספרו לי אולי ככה מי עקבה אחרי האתגר, הייתה בעניינים, יותר פחות, אבל ככה אנחנו נמשיך דברים שעשינו שם, וככה נעמיק. אז זה לא תלוי במי שעשתה, זה בנוסף. אז רוצות, מי בא לה להיות ראשונה? ראשונית. אני אתחיל כל עוד הילדים שלי בשקט. אני מדריכת הורים, קוראים לי אביגיל, אני גרה בשדרות. אני מדריכת הורים בשיטה קצת אחרת, אני משלבת כלים מעולם ה-NLP, כי אני ככה מאוד מאמינה שההורות, החינוך מתחיל בתוכנו, בנו, והילדים זה יותר דוגמה אישית. אה, לא, כאילו התחלתי את האתגר, לא סיימתי אותו, ואני מקווה שכן אני אגיע לזה. מהמם, איזה כיף, איזה מהמם. כן, הוא פתוח לכם עד שלישי, מוזמנת. מסיים. יופי, איזה כיף. היי, בתיה, שרית, רותם. בוא נראה שאין עוד שמחכות להצטרף, אוקיי. מי פתחה? רותם? אני כן. היי. מה שאני ככה, אני פשוט מרגישה טוב ממש שאני בכל מקרה נכנסת. אני ממש על הפנים, אבל אני איתכם. מרגיש אז מרגיש טוב. תודה. אז גם אני מדריכת הורים, אביגיל, ואני אשמח באמת להכיר אותך. אני מדריכת הורים ואני מאמנת רגשית, ואני מלווה, אני עובדת בפתחון לב, אני מלווה את הצעירים שלנו, את החיילים שלנו בשטח, ואני מקבלת גם משפחות, גם מתבגרים ונשים, אז זה מה שאני עושה. ובנוסף אני עובדת גם בפתחון לב, סליחה, בעמותת יחדיו. אז היום אני מחפשת באמת את המשפחות, מי שצריך אותי, את כל מה שיש לי לתת, באהבה. באמת, רותם, איזה כיף. כיף לפגוש אותך פה. יופי, מי עוד רוצה? שתף אותנו. הנה, יש עוד בנות אני אשמח, שמצטרפות. אני ניסיתי היי, פשוט, חיכיתי חנינה. שאני, אהלן, בוקר טוב, חיכיתי שאני אצליח לתפוס אתכם גם במחשב, אז הנה עכשיו. אז אהלן, אני שרית, אני עובדת עם נשים המון המון שנים, אני מטפלת רגשית, אני מורה להתפתחות אישית ומנחה סדנאות בתנועה. ואני עכשיו מתמקדת במסעות חדשים שאני מוציאה נשים לעבר שקט והשלמה. והכלים שלי זה בעיקר עוצמת הרכות ותדר האור שפיתחתי. אז זה ככה בגדול גדול. ונעמה, אני הצלחתי לעשות רק שניים מתוך האתגר, אבל הבטחתי לעצמי שעד יום שלישי אני... בגלל זה גם לא נכנסתי, כי גם באיחור, וגם אני אדביק את הכל, מעולה. אז תשתפו לנו כשאתם עושות, אבל עד שלישי גם, תשתפו, גם אם אתם לא ביום, הכל סבבה, כאילו, זה ממש כיף לראות את התגובות, נכון? זה מעניין? זה תגובות, מה ממש זה מעניין? כיף. אבל אפשר, נכון? אפשר כאילו פשוט להכניס את זה כן, זה פתוח לכם הכל, יש שם 4, אני אוסיף גם את החמישי. מהמם. אה, מהמם, יופי, ותודה על זה. איזה כיף. Mm. יופי. עוד? יעל, חן, בתיה, מרינה, אני רוצה. טוב, אז אני אגיד שאני בת היי. ים, אנחנו גרים על הגבול כזה של תקומה, שדות נגב ונתיבות, והתחלתי התחלתי את האתגר והיה ממש כיף, רק ביומיים הראשונים פשוט הצלחתי ואחר כך ככה התמסמס לי. רציתי להגיד שזה הביא אנרגיות טובות, ממש, אני מאוד אוהבת תהליכים כאלה. כיף. אני על תקן אצלכם בקבוצה של מאמנת פילאטיס, אבל אני גם בכובע של מורה לאנגלית. כרגע אני עובדת בעיקר עם גיל שלישי, שזה פחות רלוונטי לכן.
כיף להיות חלק מקבוצה. אני בעיקרון כאילו לא באה להציע פה את עצמי או משהו כזה, סתם רק לשתף ולראות ולהרגיש את הווייב הטוב הזה. אז איזה תודה על כיף. הזכות. איזה כיף להכיר אותך. ממש. תודה, בתיה. איזה כיף. מישהי עוד רוצה? טוב. זהו? לא רוצה את זה? כן, מרינה, לא? כן, הנה, כן. אני אשמח. נעים להכיר אותי שאני לא מכירה. קוראים לי מרינה, אני מאופקים, אני עוזרת אישית לבעלי עסקים מבחינת כל הדברים הבירוקרטיים, אדמיניסטרטיביים בעצם שבעל העסק מעורב בהם, אז באמת להוריד את המעורבות שלו ולעשות את העבודה הכי טובה שיש. קצת נתקעת לנו, מרינה, גם הכל היה מתכתי קצת, נכון? זה לא אצלי, נכון? אז אני אולי אצטרף טיפה למיקרופון ולמצלמה. אני אומרת שאני בעצם לוקחת מבעל העסק את כל המשימות שהוא באמת לא אמור להיות מעורב בהן, ועושה אותם על הצד הטוב ביותר, ככה שבעצם בעל או בעלת העסק מתפנים בעצם לעסוק במהות של העסק ובתשוקה שלהם, במה שהם באמת נועדו להיות. ואני לצערי לא הספקתי, כאילו לא הצלחתי לעשות את האתגר, כי אני בדיוק ניגשתי ביום רביעי לבחינה בהנהלת חשבונות, כלומר מעבר לתואר בניהול שיש לי. וממש ממש בקרוב אני הולכת ללוות גם תוך כדי, גם בהיריון וגם בלידה. אני עכשיו מסיימת מסלול של דולה ומדריכת הכנה ללידה, אז זהו, זה בגדול. עושה המון סדנאות, עיסוי תינוקות ועוד המון המון פעילויות לאמהות ותינוקות, ועכשיו גם קצת הריוניות. איזה כיף, וואי, איזה כיף של התפתחות, כל כך תפור עלייך, מה שנקרא. תודה. אוקיי, יופי. טוב, איזה כיף, והנה, הספקתי גם לסדר את ההקלטה, והכל טוב. יופי, אז אנחנו יכולים לדבר היום על שפע והגדלת הכנסות, על יציבות ורווחיות בעסק לאורך זמן, ולהגדיל את המיגנות והתודעת שפע, ככה נרים עוד קצת מהתוכן שדיברנו עליו באתגר. ועל אסטרטגיה לעסק קצת, וביטחון במחירה, העלאת מחירים, ככה טעימות ככה מכל מיני נקודות שהן ביחד בונות היציבות שלנו. אז, וכמובן שליהנות מהדרך, להרגיש שאנחנו מגשימות, מחוברות, כשאנחנו מקדמות את העסק שלנו, זה סופר חשוב. אז אוקיי, זה כבר עשינו. משולש הזהב לעסק, זה משהו שדיברתי עליו גם באתגר, זה בעצם על איך אנחנו, מעולה, הקטנתי אתכם פה, אז אני יכולה. אז אם יש משהו חריג וזה, לא שומעות אותי או משהו כזה, אז תפתחו מיקרופון ותגידו לי, ואם לא, אז בצ'אט, עם דברים כאילו שאלות ודברים שאני אשאל אתכם, אז בצ'אט. אוקיי, אז משולש הזהב לעסק, כן? דיברנו על זה גם בתוך האתגר, כן? זה 3 דברים שאני רואה שהם הבסיס, כאילו שבלעדיהם אם אנחנו לא עובדות על 3, משהו במאזן הזה חורק ופחות קורה, אוקיי? אז אחד זה המגנות, זה הזימון של המציאות, זה העבודה על התודעת שפע שלנו, על האמונה שלנו בעסק, האמונה שלנו ביכולת שלנו, במוצר שלנו, בזה בטוב שאנחנו רוצות לעשות, ובמגנות של הדבר הזה, כן? ברמה של התדר. השני הוא הפתיחה של החסמים, הדברים, ההתנגדויות, הדברים שמפריעים לנו מבפנים, כשמשהו לא מדויק, כשמוצר הוא לא בדיוק, אני לא מרגישה איתו עד הסוף שהוא באמת מביא אותי, משהו שם צורם, משהו שם לא מדויק, משהו שם לא טוב, הוא לא ימחר, הוא לא יעבוד. אוקיי? אז הרבה פעמים גם לדיוק וגם לחסמים הפנימיים, בסדר? והיום אנחנו נעבוד ככה קצת גם על חסמים. וכמובן הצלע השלישית זה הידע המדויק, הרלוונטי, איך אני מתקדמת בעסק, מה אני עושה, אסטרטגיה נכונה, מדויקת. הוספתי פה גם אישית, כי המקום של ההתאמה האישית הוא מאוד מאוד חשוב בעיניי לעסק שקוראים בדיוק, שזה ככה על בסיס שיטת ימימה, המילה דיוק, מי שמכירה, שאני ככה מחוברת לימימה הרבה שנים, גם מלמדת ימימה כבר כמה וכמה שנים. מי שמכירה, זו שיטה של מודעות וקבלה עצמית ומשהו כזה מאוד, מאוד חזק, באמת תורת חיים ממש אני מרגישה.
והיא המון מדברת על המקום הזה של הדיוק האישי, וגם בשיווק ובמחירה יש שם המון את הדבר הזה. זה אין משהו אחד שהוא מתאים בדיוק כמו שהוא לכולם, אלא יש את הדיוק וההתאמה האישית. כאילו בסוף אנחנו נרצה איפה שאנחנו שוחות, איפה שאנחנו מרגישות בו בנוח. ככה עולה לי לספר לכם איזה סיפור ככה מהיום עם מישהי שהיא בתוכנית ליווי שלי, שבעצם ממש ככה דיברתי איתה הבוקר, ובעצם היא כאילו הבינה שצריך לעשות משהו מסוים, אז היא עשתה סוג מסוים של שיווק, ובעצם את החלק הטבעי שנובע בה, היא חסמה, כי היא הבינה שזה לא שייך, שזה לא מתאים, אבל זה סופר מתאים, וזה מאוד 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 מוציא אותה גם את האמת שלה ואת האותנטיות שלה, והיא פשוט הלכה על זה היום, וממש שמחתי ככה להתקל בה ברשת, וכתבתי לה על זה, כי זה פשוט היה הבדל שמיים וארץ, וגם בתגובתיות של זה, וזה כזה ממש ממש היה כיפי, וזה ממש דוגמה לרגע של משהו שעושות בו פיין-טיונינג, עושות בו דיוק, ופתאום הוא מתפוצץ, אז זה כיף ממש. ובא לי לספר לכם ככה, מכירות אותי באיזושהי רמה וזהו, בא לי לספר ככה על תחילת הדרך שלי בעסק. חשבתי איזה סיפור אני אביא היום וזה, אז זה ככה חשבתי על הדבר הזה. אז אני נעמה חיימות, אתם מכירות אותי, אני מאמנת ואני יועצת עסקית, אני אימא ל4 קטנים, מגיל 3 עד גיל 11, באמצע 5 ו9 עוד מעט. כולם קטנים, 11 מתחילה ככה לגדול, מתחילה הסימנים של גיל התבגרות, הריח ככה בתוך הבית, אבל בעצם עוד יש הרבה קטנים בבית. וככה, בעצם כשהייתי בת 23, כשהייתי בתואר ראשון, בשנה הראשונה של התואר ראשון, הקמתי מרכז צעירים, בעצם מרכז שהיה בו יוזמות והזדמנויות ברמת נגב, בנגב, ופאב חברתי, קראנו לו פאב חברתי אלטרנטיבי, שהיה בו גם המון יזמויות, ממש כמו בית ליזמים, הוא היה, ונקרא פאב 40, היום הוא עדיין קיים, עבר איזה 15 שנה, 16 שנה מאז שהקמתי אותו, 16, כן? אז שם בעצם הייתי 5 שנים, פיתחתי את המרכז צעירים הזה, כל פעם הרמתי שם עוד תפקיד של הייתי יועצת קריירה, שנה אחת אני, ואז העברתי את זה הלאה לעובדת, וככה כל פעם הכנסתי לתחום של התרבות, ואז הכנסתי מישהו בתרבות, ככה כל שנה. ו5 שנים שם הקמתי ויזמתי ופיתחתי את זה, אני מאוד מאוד אוהבת חלומות שנוצרים למציאות, וככה, אז 5 שנים עשיתי את זה, ואז נולדה לי התינוקת הראשונה שלי, קדם, שהיא היום בת 11, ועזבתי שם את העבודה כשכירה, ועברתי להקים את העסק שלי. עכשיו, ברגע הזה ממש לא ידעתי אם זה הולך להצליח, אמרתי, לא היה לי מושג על עצמאות וזה, אמרתי, הייתי מאוד מאוד חזק ביזמות, אבל היא הייתה יזמות חברתית, או יזמות בגדר, לקבל איזושהי משכורת כשכירה, ובאמת לא ידעתי אם זה יצליח. עכשיו היה לי מאוד מאוד חשוב להיות נוכחת עם הילדה שלי, ועם הילדים העתידיים שלי אחר כך, ויחד עם תשוקה מאוד מאוד גדולה להשפיע ולעשות טוב ולהגיע לנשים. וככה התחלתי בהתחלה עם הייעוץ קריירה בתוך העצמאות, ואחר כך מאוד מהר עברתי לעסקים, כי בעצם הדבר הזה, החיידק הזה של היזמות, לאהוב את ההגשמה, כאילו זה משהו שבאמת היה טבוע בי מאז ומעולם, ובעצם כבר עשיתי אותו הרבה לפני שהייתי עצמאית. וככה אחרי בערך בשנה הראשונה בתוך העסק יצרתי סמינר, סדנה עסקית כזאת של יום שלם, חלמתי אותה, יזמתי אותה, ממש כאילו הייתי כאילו ממש חשבתי שם על כל פרט ודמיינתי אותה מלא ושיווקתי אותה ממש חזק במשך תקופה, וככה עשיתי הרשמה מאוד כאילו באמת הלכתי בכל הכוח, למדתי דברים, כל מה שיכולתי על שיווק וזה, וככה עשיתי כל מה שאני יכולה, ונרשמו 3 לסמינר הזה. בהתחלה חשבתי שהוא יהיה יומיים, בסוף הוא היה יום אחד, מהבוקר עד הערב, חלק ממנו בטבע, מאוד חזק. וככה נרשמו 3 אנשים, והייתה איתי שם איזושהי שותפה, כאילו שהיא ככה העבירה איזה שיעור אחד בתוך היום הזה, וככה אירחה אותנו במקום שלה, והיא ככה אמרה לי, וואו, תשמעי, כאילו, את בטוחה שאת רוצה לעשות, זה קטן? אמרתי לה, כן, בכל מקרה אני עוברת הראשון. וככה בבוקר, באותו בוקר של הזה, 1 מתוך 3 ביטלה. ובעצם כל הסמינר הזה שעשיתי עבורה במשך הרבה מאוד זמן, היה לו 2 בנות בבוקר, היא צריכה לקבל החלטה, אמרתי, אני הולכת על זה, אני היום אחרי הראשון, אני ממשיכה. וככה עשיתי אותו, והוא היה מתוק ממש עם 2 נשים האלה. מאוד פחדתי אחריו שזה לא יצליח, אבל בכל זאת אמרתי, טוב, אני עושה עוד אחד. ועשיתי עוד אחד, והאמת שהוא התמלא, הוא התמלא ממש יפה, היו בו 15 נשים. זה היה, לא יודעת, חודשיים אחרי, משהו כזה, אבל היו בו 15 נשים, וזה היה כביכול הצלחה וזה, אבל מה? אני הצעתי שם את התוכנית ליווי הראשונה שיצרתי אז, זה היה לפני 9 שנים.
ואני הצעתי אותה יפה, ובסיום הזה פשוט אף אחת מהנשים לא נרשמה. היו 15 נשים, ואף אחת לא נרשמה. ואני יצאתי בתחושת כישלון עמוקה מהדבר הזה, הייתי בייאוש ממש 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 גדול. עכשיו, עוד אני זוכרת ככה תוך כדי במהלך הסמינר שהעברתי להם, היה לי איזו מחשבה כזאת, נראה לי יש מצב שאני בהיריון. וככה גיליתי שאני בהיריון באמת כמה ימים אחרי, השתבללתי, כן, גם הייאוש של מה שקרה, שבעצם התוכנית לא הצליחה, וזה לא קרה אחרי כל המאמץ שלי של חודשים, והייתי ממש קרובה ככה לוותר על העסק, לחזור להיות שכירה, הייתי מאוד בזה, יחד עם הבחילות של תחילת הריון וכל זה, והעייפות, וככה הייתה התקופה, אבל באיזשהו שלב הרמתי את עצמי אחרי איזה 4 חודשים שעבר החלק הקשה, מהבחילות, מהעייפות, אמרתי, אוקיי, אני אנסה שוב. זה היה אביב, זה התחיל ככה אביב, ובאמת הרמתי עוד פעם את הסמינר, הוא התמלא, הוא היה ממש ממש מתוק, התמלא עם 8 נשים, וממנו נרשמו 3 נשים לתוכנית ליווי שלי הראשונה, ואני הייתי בעננים, ממש ממש ממש, אמרתי, אוקיי, זה קורה, it's happening, וככה יישמתי שם הרבה דברים שלמדתי שנה קודם, שהיו תקועים, על וובינארים, על קורסים דיגיטליים וכאלה, כי התוכנית ליווי הראשונה באמת הייתה קבוצתית, עם דיגיטלית וכל זה, זה היה לפני הקורונה, זה היה כאילו מתי שהיה צריך ממש להסביר לאנשים מה זה זום, ואף אחד לא הבין מה מדובר ולמה כדאי ללמוד אונליין בכלל. עשיתי וובינר אז בפעם הראשונה, אז היו 300 נשים, והתוכנית הראשונה שלי התמלאה. ככה התמלאה ונפתחה, המחזור הראשון, הייתי מאוד מאוד בשמיים, וככה באמת הלכתי ופיתחתי אותה יחד איתן במהלך הזמן, וככה באותה שנה פתחתי עוד 5 מחזורים, ומאז פיתחתי, שדרגתי אותה, שיניתי אותה, ובעצם יצרתי תוכניות ליווי נוספות. במהלך כל השנים האלה עברו 10 שנים, ילדתי עוד 3 ילדים, הריונות לא פשוטים, לידות, חופשות לידה, גידול של 4, מתוקים האלה הקטנים, לילות בלי שינה, כל זה במקביל עם הגדילה בעסק, זה במקביל לגמרי אצלי. וב10 שנים האלה באמת יצא שליוויתי מאות של נשים מדהימות ועוצמתיות, ממש כל אחת עם השליחות המרגשת שלה לפריצות שלהן בעסק, ואני חושבת שאפילו עברתי את 1,000 נשים לאחרונה, וזהו, זה ככה הסיפור שלי של תחילת הדרך. ורציתי לשאול אתכם רגע, מוזמנות לכתוב בצ'אט, האם אתם מתרגלות תודעת שפע? זה משהו שאתם עושות ביום יום? אשמח לשמוע אתכם רגע. צ'אט שלנו. אוקיי, כתבו לי בצ'אט, האם אתם מתרגלות תודעת שפע? אוקיי, לא כל כך יודעת מה זה ואיך עושים את זה, מגניב, אוקיי, אז אנחנו נעבוד על זה גם היום, וזה גם באתגר ממש חזק. מוזמנת לחזור אליו עוד. מי עוד? אני יודעת שיש פה בנות שמתרגלות. תודעת שפע, לגמרי. אוקיי, מעולה, מלכה. יופי, מחכה עוד קצת, יש תקופות שממש מקפידה, מעולה. אוקיי, סבבה, כן, יופי. טוב, אז תודעת שפע. היא מצריכה עבודה, כן? מכירה וקשה להתמיד ולהתרכז בזה. אוקיי, כן, זה ממש עבודה. אז היא בעצם מצריכה עבודה באופן יומיומי. אני נותנת כמה תזכורות, דברים שככה דיברתי עליהם באתגר והם ממש ממש חשובים. הרבה פעמים אומרים לנו, מחשבה מייצרת מציאות, אבל בעצם הרגש הוא מה שמייצר את המציאות, איך אני מרגישה לגבי הדברים, וזה מה שחשוב, אני צריכה להגיע לרגש הנכון. בעצם כשאני מדמיינת את מה שאני רוצה, יש לזה השפעה על הגוף, יש לזה השפעה על המציאות שלי, כן? יש ניסוי מאוד מאוד מוכר שלקחו ספורטאים, ובעצם בדקו להם ב-EEG, איך קוראים לזה, את המוח, ובעצם בזמן שהם עשו להם גם בזמן מנוחה, וגם בזמן שהם רצים את המרתון שלהם. ובזמן שהם רצים את המרתון יש פעילות מוחית מסוימת, ובזמן שהם יושבים ואומרים להם בעצם, תדמיינו עכשיו שאתם רצים את המרתון, ובמשך דקה הם מדמיינים איך הם רצים את המרתון, הפעילות המוחית של מה שקורה היא זהה לזמן שבו הם באמת רצים, והדבר הזה הוא עצום, הוא כאילו, חלק בטח מכירות את הסיפור הזה, אבל זה באמת עצום ומטורף, כי בעצם המוח שלנו לא יודע להבדיל, הוא מגיב אותו דבר אם הדבר קרה בדמיון או קרה במציאות, אבל דמיון שהוא ככה אמיתי וככה זה. אוקיי, נאשרת עוד. אוקיי. טוב, אז אחד הדברים המאוד חשובים זה להסיר התנגדות, כן? אנחנו רוצות להחזיק את מה שאנחנו רוצות, לדמיין אותו, לרצות אותו, ככה לדעת מה אני רוצה קליניקה מלאה, אני רוצה עבודה באופן רציף, אני רוצה ככה לגדול, להרוויח סכום מסוים, 20,000, 30,000, כמה שאני רוצה להרוויח בעסק. איך אני מחזיקה את החלום הזה? אני מחזיקה אותו ביד פתוחה ולא יד קפוצה. אני מחזיקה אותו ומשחררת במקביל.
והדבר הזה של להסיר התנגדות הוא קשור הרבה למקום של החסמים, וגם לדבר הזה של השחרור, של אוקיי, זה לא אני ואפסיות, זה לא רק אני עושה, אלא יש פה מציאות בורא, בריאה, שהולכת איתי ביחד על הדבר הזה בשביל שהוא יקרה, ואני צריכה ככה לאפשר, אוקיי? לאפשר לזה להיות, ולא להחזיק את זה ככה ולדחוף חזק כנגד החלום והרצון שלי, אוקיי? ולהיות בדאגות, ובזה כל האלה הם בעצם נחשבים התנגדות, הם בעצם נותנים את התדר ההפוך, הם משדרים לבורא, הם משדרים ליקום בעצם את ההפוך, אוקיי? אז אני יודעת שאני מדברת ככה למי שזה חדש לה, הנושאים של עבודת תודעה, זה ככה קצת זה, אבל תראו את האתגר וזה ישלים לכם, אוקיי? אז טוב, אז ההסרה של ההתנגדות, התנגדויות שיש לנו, הן גם הרבה פעמים קשורות בחסמים, ואנחנו נדבר עליהם היום, וככה נתחיל לפרק ככה קצת חסמים. אוקיי? אז היום אנחנו בעצם גם מעמיקות על בניית אסטרטגיה וגם חסמים, ואני רוצה שניקח רגע דקה לדמיין, כן? יש חשיבות מאוד גדולה כשאנחנו דקה שלמה מחזיקות דמיון, אוקיי? אז אנחנו רוצות לדמיין את ההצלחה שלנו בעסק, את לאן שאנחנו רוצות להגיע, אוקיי? במשך דקה, אז בואו תעצמו איתי עיניים, אנחנו מדמיינות הפתעות טובות, דברים שככה פתאום נופלים עלינו וקורים משום מקום, כן? מתישהו מישהי שאלה אותי מאיפה הגיעו המצטרפות החדשות של התוכנית ליווי, ואמרתי לה, משום מקום. כאילו, לא ידעתי שהן עוקבות אחריי, לא ידעתי כלום עליהן, לא ידעתי שיש עניין, ופתאום באות וישר רוצות, אוקיי? אז הדבר הזה של ההפתעות הטובות, של הדברים המפתיעים שמגיעים אלינו, בואו ניפתח לזה, אוקיי? בואו נעצום רגע עיניים, אפשר גם לפתוח ממש ידיים, בא לכם. לקחת רגע נשימה, ואנחנו ממש רוצות לקחת דקה, נספור לנו, פחות או יותר, אנחנו לוקחות דקה ומרגישות את זה, אוקיי? גם אני, אוקיי, יאללה. אז עוצמות עיניים. מרגישות איך לקוחות חדשות מצטרפות, הפתעות. לקרות חזק את החלום שלנו, מה אנחנו רוצות שיקרה בעסק, איך זה פורח, איך זה קורה. איך עוד אחת מצטרפת ועוד אחת, או משוברת עם גברים, גם גברים. אומרים לנו כן, כן, כן. ומי שמגיע ונמצא איתנו, הוא מאושר, הוא מקבל את השינוי שהוא רוצה, הדברים קורים, הדברים מצליחים, יש שמחה ושיתופים טובים בסיום של איזה הצלחות הם הגיעו, האנשים שאנחנו מלווים אותם בשינוי שלהם. אוקיי? כל עסק הוא השינוי שהוא מביא איתו. איזה כיף זה להיות שליחות של שינוי. אוקיי? ממש תרגישו בגוף. נסו להרגיש אם זה צמרמורת, אם זה... איפה ואיך מרגיש לכם ההתרגשות הזאת. תן לזה ככה עוד כמה שניות, ממש רק להיות עם ההתרגשות הזאת של יאו, זה קרה וקורה. מאמן. אוקיי. טוב. אז, יש לנו, רבי נחמן כותב 100% התאמצות, ואז 100% שחרור מהתוצאה. אוקיי? שאני גם עושה את ההשתדלות שלי, ככה לקדם את העסק, לעשות מה שאני רוצה, אבל 100% משחררת בסוף. אוקיי? עכשיו, זימון מציאות לבדו, זה לא מספיק. אוקיי? אם אנחנו רק על זה, מכירות, אולי היה לכם תקופות כאלה, של יכול להביא תסכול, למה זה לא מגיע, למה זה לא קרה עדיין, למה לא עובד לי הזימון, וזה יכול לייאש. אוקיי? אז פה נכנסים החסמים. אוקיי? ואמרנו, אנחנו לא מזניחות אף אחד מהמשולש, בסדר? אז לבדוק מהי אמונת היסוד המקבילה שלי. אוקיי? אנחנו רוצות להתחיל לפורר אותם. עכשיו, התת מודע שלנו אוהב לחבל בגדילה שאנחנו רוצות. אם אנחנו לקראת גדילה משמעותית בעסק, ואנחנו רוצות לעשות קפיצה, אנחנו רוצות לעשות שינוי, אנחנו אומרות, יאללה, אני מוכנה. אני בבשלות, אני הולכת על קפיצה, אני הולכת על משהו משמעותי, לשנות ולהגדיל. אז הרבה פעמים יש אמונה שורשית ככה שצריך לפורר אותה, וזה משהו שאני עושה אותו בתוך התוכניות, אני מלווה באופן אישי, אני ככה, אפילו שאני 10 שנים עושה את זה, אני באמת מאוד מאוד אוהבת ללוות נשים, זה לא מנטוריות אצלי, אני עושה את זה בעצמי, אני נפגשת ואני אוהבת, וגם לא מרגישים עליי שפגשתי מאות של נשים בדבר הזה, כי אני באמת פשוט נורא מתרגשת ואוהבת ונהנית מהדברים האלה. אז בסדר, כשאנחנו הולכות לתוך האמונה השורשית, אז יכול להיות שיש לכם אחת מאלו, אוקיי? יכול להיות שגם אחרות, אבל כן, ההרגשה של אני לא מספיק טובה וראויה, איזושהי הרגשה מבפנים. פחד שההצלחה תבוא על חשבון הילדים, מי שיש לה ילדים,
איזשהו רצון אולי להיות הקטנה עדיין שדואגים לה, שההורים צריכים להביא לה כסף, או שצריך לדאוג לה ושהיא לא מסתדרת, אוקיי? להיות הזאת שלא מסתדרת וצריכים לעזור לה ואז מקבלת עזרה, אוקיי? זה משהו שיכול למנוע מאיתנו להרוויח טוב, אוקיי? אולי פחד להרוויח יותר מהבן זוג, מי שבזוגיות, ושזה ישנה את האיזון, אוקיי? ושזה מפחיד, אולי אני אביא הצלחה, אבל זה יבוא לי על חשבון, משהו שאני לא רוצה לוותר עליו, אוקיי? וכל אלה הם התנגדויות שיש לנו בפנים, שממש מחבלות לנו ככה בגדילה ובהצלחה, גם אם אנחנו עושות הכל נכון, גם אם דברים ככה אנחנו עושות ומקדמות, אוקיי? לפעמים מגיעה אליי מישהי שאני רואה שהיא עושה, לא יודעת אם הכל נכון, אבל עושה הרבה דברים נכון, עושה סרטונים טוב, עושה כל מיני דברים כאילו ממש יפה בשיווק שלה, אבל לא קורה משם כלום. וכי הדברים נמצאים במקומות האחרים של המשולש, אוקיי? ואז כשאנחנו עובדים עליהם, הכל נפתח. אוקיי, אז דיברנו על זה שהתת מודע שלנו שם לנו רגל, במיוחד כשאנחנו רוצות שינוי גדול, הוא מפחד מהחדש והלא מוכר, נוח לו, וגם אם זה לא נוח, אז כמו להיות בדאגות כלכליות, להיות בתסכול, זה לא בדיוק נוח, אבל בכל זאת זה הרגיל, זה משהו רגיל אליו, והוא רוצה לשמר אותנו במקום הבטוח, הרגיל, המוכר. אוקיי? עכשיו, הרבה פעמים יש לנו ידע שאנחנו לא מצליחות ליישם אותו ולהוציא אותו לפועל, אוקיי? אז אני מקווה שככה האתגר, ראיתי מהרבה תגובות שלכם שהאתגר נתן ככה בוסטים של להוציא לפועל, שזה ממש ממש כיף, ככה, אז באמת יש לכם עד שלישי לסיים איתו. בסדר? ודיברנו על זה שאנחנו לא מזניחות אף אחד מהשלושה. אז אני רוצה רגע לגעת בנקודה כואבת, אתם לא מבינות כמה זה כואב לי שאני פוגשת, ואני רואה באמת הרבה מדי נשים עצמאיות שלא מצליחות להכניס משכורת בסיסית, לפעמים מכניסות 2,000 שקל בחודש, לתקופות ארוכות, וזה לא פרנסה, כן? והן גם עובדות קשה על העסק שלהם, זה כמו אין עבודה כשכירה כזאת, שאנחנו נעבוד קשה משרה מלאה ונקבל, או חצי משרה ונקבל כל כך מעט כסף, כן? זה ככה, זה קשור גם, טוב, כל מיני דברים, אנחנו נדבר עוד מעט על עוד נקודות מה זה קשור, אבל בסדר שיש 2,000, שיש 3,000, שיש 4,000, אפילו 6,000 בחודש, ואין הכנסה מתאימה למשפחה, מתאימה והרבה פעמים גם יש פער בין הנוצץ, זה גם משהו שאני רואה המון מאחורי הקלעים, ואני יודעת שלא תמיד יודעים אותו, שיש פער בין הנוצץ הזה שאנחנו רואות ברשתות, לפעמים מישהי מראה כאילו משווקת יפה, מראה את עצמה טוב וזה, אבל אין הכנסות ממש, ואני יודעת כמה אכזבה ותסכול עומדים מאחורי זה, כי יש שם גם המון השקעה, במיוחד היום ברשתות החברתיות, מה שזה דורש ומה שאנחנו צריכות להביא הוא המון, וככה וזה מייצר הרבה תחושות קשות, שאני לא מספיק טובה, כי אין מספיק כסף בסופו של דבר. אז אם זה קורה גם אצלכם הדבר הזה, אז באמת אנחנו היום מתחילות לצייר את הדרך לשם, כאילו, של אסטרטגיה, איך להגיע למקום שבמקום סביב ה-5,000, משהו שהוא לא משכורת, להגיע למשכורת 10,000, 15,000 ומעלה, אוקיי? אוקיי, אז טיפה על נשים מדהימות שעברו איתי דרך, זאת שרה, בסדר? מדברת על התוכנית ליווי שלי, שיש המון תובנות מתוך המפגשים שמוכיחות את עצמם בשטח, שינת החשיבה, פשוט לא יאומן, הצעות מתחילות לזרום, לפעמים זה קורה ממש לבד, אנחנו עובדות על עצמנו, עובדות זה, ומשנות קצת בפיזיות, בעולם, בתכלס, אבל שינינו המון מבפנים, ההצעה יותר מדויקת, היא מתיישבת לטוב, הכל יושב נכון, והדברים הם קורים, אוקיי? אז היא אמרה שמוססנו התנגדויות וחסמים של שנים, וזה גרם לה להיות יצירתית ופעילה ולהגיע לתוצאות. זאת שירלו שמהממת שבקבוצה שלנו, חלקכם בטח מכירות, אז עם שירלי ממש עבודה סופר מרגשת, היא הכפילה פי 4 הכנסות, באמת התחלנו בזמן שהיא הייתה חצי עצמאית, חצי שכירה, עם פחד מאוד לעזוב את המקום של השכירה, למרות שהוא כבר לא היה לה טוב מזמן, וככה היה פחד משמעותי שאם היא תהיה רק עצמאית, אז העבודה אחרי צהריים תהיה במקום להיות עם הילדות, אני אומרת פה, אני זוכרת שאמרת לי, תמיד שאת יכולה למלא את הבוקר, ואחר כך בנינו את הדרך וזה באמת קרה, והיא במקום של להרוויח הרבה יותר, הרבה פחות ריצוי, היא אומרת ככה, לפרויקטים רק שמדויקים לה, שהיא רוצה, שהיא הולכת על זה, ומלאה בעבודה בבקרים. זהו, הלכנו יד ביד, בשנה הראשונה כעצמאית, על מלא, היא בעצם הרוויחה כל חודש כבר ממש יפה ויציב, וזה רק הולך ועולה, אז זה ממש כיף, שירלו תרפיסטית במוזיקה ובקול. אוקיי, אז אנחנו מדברות על מפת הדרכים, השלבים שאנחנו רוצות לעבור.
אז ככה. אנחנו רוצות לדייק את הקהל יעד, קודם כל, ולדעת בדיוק מה עובר עליו, להכיר אותו ככה לעומק, והרבה פעמים אתם מכירות את הקהל יעד שלכם מאוד מאוד לעומק, אבל לא, זה ממש לראיין את הלקוחות שלכם, או לזכור מה הן אומרות, ולהשתמש במילים שלהם, ולהשתמש בהיכרות הזאת שיש לכם איתם, בשביל גם למגנט אליכם לקוחות שהם כמו הלקוחות המדויקים שלכם, כמו הלקוחות שאתן אוהבות, אוקיי? לדייק את ההצעה, שהרבה פעמים יושב שם חוסר בהירות, דברים לא מדויקים, ואז ככה זה חורק. אסטרטגיה בעסק, כן, אנחנו רוצות לדעת בדיוק מה אנחנו עושות כדי להביא לקוחות לעסק, אנחנו רוצות לעבוד על שיחות מכירה, כדי שיהיה ביטחון סוגרות בקלות. ועוד משהו שרציתי לדבר עליו חשוב, זה שיהיו גם נכסים שמחוץ לרשתות חברתיות וחסדי האלגוריתמים, כן? במיוחד בשנה האחרונה האלגוריתמים השתוללו לגמרי, ולפעמים גם משנים כל רגע בעצם את מה שהם רוצים מאיתנו, וככה זה הרבה פעמים חבר לחוסר אונים. ובאמת ברגע שיש גם מקומות אחרים שאתם מדברות עם הקהל שלכם, שהם מה שנקרא נכס שהוא יותר ברשותכם, כמו קבוצת וואטסאפ, כמו רשימת תפוצה במייל, שעובד מאוד חזק, יש איזה שקט במייל לעומת כל שאר הרשתות. ברגע שמישהו כבר פתח מייל שלך, הוא נמצא איתך. בלי שקופץ עליו מלא סרטונים ומלא גלילות ומלא דברים מכל הכיוונים או וואטסאפים אחרים, יש איזה שקט, כאילו דף לבן, חלק, עם מילים בשחור, בלי הרבה רעשים, ויש איזה קשב יותר עמוק שאפשר להגיע אליו, וזה משהו שהוא באמת באמת מקסים, וברגע שעושים איזושהי מתנה חינמית, וככה מובילים לשם להרשמה לתפוצה וממשיכים לדבר לאורך זמן ובהתמדה, אז זה יכול גם מאוד להניב. וכמובן במקביל על כל מה שאנחנו מדברות, על עבודת שפע ועל החסמים. אז אני רוצה קצת לעשות איתכם תרגיל של אסטרטגיה לדוגמה, אוקיי? הוא מתאים לנשים שרוצות להעביר את הידע שלהם, או שהן כבר מעבירות אותו, אוקיי? אז זה אומר בליוויים אישיים, הדרכות הורים שיש לנו כאן, כל מיני תהליכים שהם באחד על אחד, או תהליכים שהם בקבוצה, אוקיי? סדנאות, קורסים, אוקיי? לכל אלה זה מתאים. סדנאות תהליכיות יותר. אוקיי? שבעצם אני עושה פה הדגמה רגע עם כמה מחירים וכמה לקוחות צריך בשביל לראות לאיזה משכורת אנחנו מגיעות, אוקיי? אז לצורך העניין, אם יש לנו תהליך ליווי, אפילו ליווי אישי, טיפול אחד על אחד, של בעצם 10 מפגשים, 12 מפגשים, שהוא מתומחר ב4,000, הוא מתומחר ב5,000, אוקיי? ברגע שאנחנו מביאות 3 לקוחות בחודש, כבר זה 12,000, אוקיי? עכשיו, זה לא בשמיים להביא 3 לקוחות בחודש, בטח כשיש אסטרטגיה ברורה לזה, זה לא בשמיים, זה משהו שהוא אפשרי, לשים יד כזה ולהגיע אליו, אוקיי? וזה כבר סכומים אחרים, אוקיי? כנ"ל עם 5,000, אוקיי? ואנחנו גם רוצות להעלות את המחירים ולהיות איתם בנוח, וככה ללמוד, למכור גם דברים שהם בעצם באלפי שקלים, ולהרגיש שם טוב, ולהרגיש שם בנוח, כי לדעת שמה שיש לכם להביא הוא משנה חיים, הוא יכול להביא שינוי מאוד מאוד משמעותי לאנשים, כי אתם עושות דברים שהם משפיעות על חיים, אוקיי? וזה שווה את זה, זה שווה את הסכומים האלה. אז אוקיי, כמובן תלוי במה בונים. אבל גם תהליך אישי ובטח קורס או סדנה, משהו סדנאי, משהו קבוצתי או משהו שמשלב ביניהם, יכול להגיע, להיות מתומחר בתחומים האלה, כן? וכולה 3 לקוחות, אנחנו ב-15,000, כן? ב4 לקוחות, אנחנו ב-20,000 בחודש, אוקיי? וזה לא בשמיים, זה לקוחות בודדים, זה לא עכשיו שמוכרות משהו שעולה 20 שקל וצריכות למכור אותו באלפים בשביל שיהיה איזשהו רווח הגיוני, כאילו. יש פה משהו של, ברגע שעולים למכור תהליכים ודברים ככה במחירים יותר גבוהים, זה יכול ליצור יציבות מאוד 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 טובה, אוקיי? שהיא ממש כמו שכירה, בסדר? זה איזושהי משכורת שאת יודעת לצפות לחודשים קדימה. ברגע שמוכרים במחירים גבוהים, אז יש גבייה בתשלומים, אז זה בעצם מתפרס על פני כל השנה או על פני חצי שנה, שאת יודעת בה שזה מצטבר ביחד, כל העסקאות, ואת יודעת שגם עוד חצי שנה, את יודעת שהולכת להיכנס לך 10,000 שקל, כבר עכשיו את יכולה לדעת את זה, כאילו, ברגע שבנינו, שעברנו את הבנייה, את הכמה חודשים של הבנייה, אוקיי? זה כבר יכול להיות שאת מסודרת כאילו לתקופה ארוכה, לחצי שנה, לשנה, אוקיי? ושאת יודעת, יש לך שקט, מה קורה לך בעסק, אוקיי? מה קורה לך בהכנסות, ואת יכולה להירגע, אוקיי? אז כן, גם להפסיק לטעות כל חודש מאיפה יגיעו הלקוחות הבאים, וכל זה. אוקיי. אז שמתי לכם רגע משפט, אם אני אעלה מחירים, לא יגיעו, אוקיי? זה משהו שהמון המון נשים מרגישות אותו, אני רוצה לראות רגע אם אתם מזדהות עם המשפט הזה, תכתבו לי בצ'אט. כן, לא, אולי, לפעמים, איפה אתם מול זה? אני בודק את הצ'אט, בסדר?
עם הזדהות עם המשפט. חכה לכם, קול שעולה לפעמים, כן. כבר לא מזדהה, מהמם. יופי, לפעמים. מעולה. אוקיי. סבבה. אוקיי. סבבה. אז עבודה על המחיר והביטחון, אוקיי? רוב הנשים שמגיעות אליי צריכות להעלות את המחיר. המון מעריכות את עצמן בהערכת חסר. כן, גם ככה, זה, באופן כללי זה קצת הסיפור של נשים, כן? יש כאילו בעולם של השכירות, של השכירים, הרבה פעמים מעריכים אותנו בהערכת חסר, או שנשים לא מספיק עומדות על שלהן בלקבל שכר יותר גבוה, ויש אפליות בדבר הזה, אבל בעולם של העצמאיות, אנחנו ממש לא עושות את זה לעצמנו, איזה באסה. אני ממש מרגישה שחלק השליחות שלי זה לשנות את הדבר הזה. שירי מצטרפת. אוקיי, מאשרת עוד בנות תוך כדי. אז אוקיי, אנחנו רוצות לעבוד על תחושת הערך העצמי והביטחון במוצר, כן, ולהרוויח כמה שאת ראויה לו ולא מהלא נעים לי או מהפחד שלא יסגרו, ויחד עם זאת שמתי פה שאני מסייגת, גם לא הפוך, כן, ברגע שאנחנו מנסות לעלות מחיר בצורה שהיא מנותקת מהערך העצמי, מהביטחון, ממה שאני מרגישה, זה יכול לעשות ההפך, זה יכול ליצור מצב שבכלל לא נמכר. אוקיי? כאילו אם אני תוקעת איזה מחיר שהוא לא קשור אליי, שאני לא מרגישה מזוהה איתו, אני לא מרגישה על זה, אני מרגישה שאין סיכוי שמישהו יסגור איתי, זה לא הדרך, כי אנחנו נשדר את זה, וזה לא יעבוד, אוקיי? אז העבודה של העלאת מחירים היא צריכה להיות מבפנים לעומק, אוקיי? אז מה קורה עם המחיר, בסדר? אז זה איזשהו משהו שאני ככה מרגישה אותו הרבה פעמים מצד אחד יודעת כמה את טובה וכמה יש לך לתת, במקביל יש גם קול פנימי אחר שאומר, את לא כזה טובה, בסדר? או תסמונת המתחזה, לא יודעת למי יש פה אותה, להמון יש אותה, התחושה של תכף יעלו עליי, וגם אם זה לא כל הזמן, אז זה יכול ככה לבוא וללכת. תחושה של לא להרגיש ראויה לזה שתתמלא הקליניקה, וככה, ובשביל להרגיש מספיק, להרגיש מספיקה, בשביל שזה יקרה, שתרוויחי סכומים גבוהים, אוקיי? זה משהו שאנחנו רוצות לכוון אליו. אוקיי? אז אוקיי, עוד קצת ככה מנשים שעברו אצלי ליוויים, אז עוד חיה עליהם גם מהקבוצה שלנו, לא נראה לי שהיא הצטרפה אלינו היום עדיין, אבל בסדר, עבדנו ככה גם על לחבר את העסק אליה, לדיוק, ללב, קרא פה לבינה הנשית, לרוח, לאישיות שלי, ובעצם עבדתי איתה על ההקמה של העסק המהמם שלה, שמי שלא הייתה, אני ממש ממש ממליצה, אני קניתי משם כבר מלא דברים, גם למתנות וכולי, וגם לעצמי. גלריה של וינטג' מהממת, זה גם בית נורא נורא מיוחד, וגלריה ממש מיוחדת ועתיקה, והיא עושה סדנאות, וככה באמת עושה חיים מאז ממש ממש. אוקיי? עוד קצת פה על זה, בסדר, שאני, פה גם מהקבוצה שלנו, זה ככה דברים מתוך הקבוצה שכתבו, כן, שעשיתי חוויה מתקנת לייעוצים עסקיים שהיו קודם, שהרבה פעמים יש איזה יעדים פה, ומשהו שמאוד מאוד קר, וכאילו מצפה לדברים כאילו שהם, בוא נגיד שהרבה פעמים הגיעו אליי נשים אחרי שהם עשו המון דברים שהם לא מתאימים להם, אוקיי? וברגע שאנחנו מדייקות ובונות אסטרטגיה, ואנחנו לא מוותרות לעצמנו, אנחנו עושות, אנחנו פעילות, אנחנו מקדמות את העסק, אבל אנחנו עושות את זה בצורה שהיא מתאימה לנו, ועם הדברים, אנחנו יוצאות מהמקום הנוח גם, אבל כן יש את הדיוק הזה, אז הדברים הם קורים טוב, כי כמו שדיברנו על תדר, במקום של ההשפעה, נכון, דיברנו על התדר סביב התודעת שפע, אז גם יש את התדר של מה שאני עושה, אם אני עכשיו עושה פעולה שאני מכריחה את עצמי אליה, ושהיא ממש ממש לא קשורה אליי, ואני עושה אותה באופן עקבי או כל הזמן וזה, ומשקיעה בה, היא לא תניב לי את אותו תוצאות של אם הייתי משקיעה בצורה רצינית, ככה באופציה שהיא מקדמת וטובה, אבל שהיא מחוברת אליי, אוקיי? שהיא מתאימה לי. אוקיי? זה ממש ממש משפיע, כמו הדוגמה שסיפרתי לכם הבוקר. בסדר? עוד ככה דברים שכותבות, גם הרווחיות והתוצאות בעסק, אבל גם למי שאני ממש חשוב לי באמת. אתם יכולות לקרוא קצת. טוב. סבבה גם על פשטות, על אמת, זה כזה, ולהרגיש הרבה יותר נוח עם המחירה, זאת צירה. להרגיש הרבה יותר נוח עם מחירה, עם דרישת תשלום, שהייתה ככה סדנאות וייעוצים באומץ והכנסות גדלו, כן, זה משהו שהוא תוצר ככה של הליווי. אוקיי, עוד נקודה חשובה ממש, אוקיי? אחד אחורה, אופס.
איך קפצתי? אוקיי. אז לייקים ותגובות זה לא מכירות, אוקיי? או צפיות, אוקיי? לפעמים זה מאוד בנראות, כן? זה מה שרואים החוצה, אז זה הרבה פעמים מאוד מאוד מפעיל אותנו. אנחנו יכולות לייחס לזה הרבה מדי חשיבות, מה שנקרא, אבל זה ממש, זה לא מכירות, כן? הרבה פעמים יש נשים עם הרבה תגובות ולייקים וזה, ושיש אפס מכירות, או שמוכרות דברים קטנים ולא מצליחות להביא הכנסה, כאילו שזה לא משתקף בחשבון הבנק, ולעומת זאת, נשים שברשתות אין הרבה עוקבים, או אין הרבה זה, אבל בחשבון בנק מצב מעולה. אני אספר שבאופן אישי היו לי, אני כבר הרבה שנים עם קליניקה מלאה, והיו שנים בתוך הדבר הזה, שחצי שנה לא הייתי ברשתות בכלל. אוקיי? עכשיו, לא אומרת שזה אידיאלי, זה כן טוב להישאר בצורה עקבית, אבל כשקרה לי משהו בחיים, הרגשתי שלא מתאים לי עכשיו רשתות, ועשיתי הפסקה, או פעם בממש ממש, אבל במקביל זה לא שיקף את המצב של העסק, אוקיי? גם בכל זאת יש עניין בהתמדה לאורך זמן, אני מאמינה בזה, אבל כן גם לדעת שאנחנו לא חייבים להיות שם כל הזמן תמיד ובעבדות הזאת, אוקיי? אוקיי, עוד קצת מחגית, שחגית היא ספרית, וגם יותר מהכפילה את ההכנסות בעסק, בזמן שעבדנו, הרבה פעמים יש תוצאות גם אחרי, כן, דיברה על נחישות גדולה לקדם את העסק, ושיקוף תמידי והבנה של הצרכים שדרושים לו. וואו, זה ממש מרגש, המלצה מתפארת, שהיא גם איתנו בקבוצה, שנכון, סיפרתי לכם בתחילת הזום פה, סיפרתי לכם על הסמינר השלישי, כאילו על זה שבו הצלחתי פעם ראשונה למכור את התוכנית ליווי ולהציע אותה ושהצטרפו אליה ושהתוכנית ליווי נפתחה, אז תפארת הייתה שם גם בסמינר הזה וגם הצטרפה מבין השלוש שאז הצטרפו לתוכנית ליווי הזו, והיא כותבת פה שזה שהיא מודה לי על התהליך מלפני כמעט עשור, והעסק רק פורח מאז, אז זה ככה, איזה כיף זה שיש אדוות גם אחרי הרבה שנים לעבודה הזו. ונתנת פה שיש לה סטודיו ליוגה, גם מהקבוצה שלנו, סטודיו ליוגה מטורף, עם כבר מלא מורות, וממש עבדנו מההקמה שלו. אז זה ממש ממש כיף. אוקיי. יופי. עוד קצת, בסדר? יש באמת הרבה, ושירי שאיתנו מהקבוצה, וחן פה איתנו בזום. אז בסדר? אנחנו ממשיכות. כן, אני פה. לא שמעתי מה אמרת, חן? כן, שאני פה, אני עוד מעט אשים מצלמה. מעולה. יופי, איזה כיף. אז בסוף באמת שנסיים, אני אשמח ככה שמי שלא הציג את עצמה, או הצטרפה מאוחר יותר ויבוא לה להציג את עצמה עבורנו, אז נשמח להיות ביחד. אוקיי, אז אני רוצה להציע היום הצעה. זה בעצם, אני רוצה לדבר איתכם קצת על התוכנית ליווי שלי של האוטוריטה. יש לי 2 תוכניות ליווי כרגע, שיש בהן דגש מאוד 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 עמוק על אישי. אני לא אפרט את זה לעומק יותר מדי היום, אבל קצת, אוקיי? זה מתאים לסוג מסוים של נשים שרוצות לגדול, לפרוץ בעסק שלהם ולהרוויח טוב, שמתקשות עם הנושאים של שיווק, של מחירה, של כסף בעסק, ושבשלות ומוכנות לעשות קפיצה משמעותית ולהשקיע בזה. וליישם, אוקיי? אני ממש ככה, חשוב לי בתקופה הזאת של התוכניות ליווי, באמת אני נותנת את כל הכלים והדרך להצליח, ועם הדיוק וכל מה שדיברתי פה, אבל כן אני מרגישה שזה לא מתאים כרגע לכל אחת, אני רוצה לוודא ככה בטלפון, אני לא שמה לינק תשלום או משהו כזה, אני רוצה רגע לוודא איתכן שזה מתאים, אוקיי? עכשיו, משהו חשוב גם, מגיעות אליי הרבה פעמים נשים לליווי אחרי שהם שילמו סכומי עתק באמת, שילמו 30,000 ו50,000 לליווי עסקי, במקומות שהם לא קיבלו שם יחס אישי, הרבה פעמים לתוכניות קבוצתיות, או תוכנית קבוצתית עם האדם שבשבילו הם נרשמו, אבל בעצם קיבלו מנטור מתחיל, או בכלל לא ליווי באחד על אחד, או מאוד מאוד בקטנה, וזה לא הביא לתוצאות כמו שהם רצו, וזה באמת כואב לראות את זה. גם אני ממש מרגישה שהדבר הזה האישי הוא משהו שאין לו תחליף, כי שוב, כן, אם אנחנו מסתכלות על המשולש הזה שאני מדברת עליו כל הזמן, זה לא מספיק הידע. אם יגידו לכם, את צריכה לעשות 1, 2, 3, 4 וזה, אוקיי, סבבה, אבל יש פה הרבה מעבר, יש את ההתלבטויות האישיות, יש את המקומות הפחדים, את המקומות שצריך בהם את הדיוקים ובהם את הקפיצה, וזה משהו שיכול לקרות רק באחד על אחד. אז התהליך שלו משלב המון ליווי אישי.
כן, וזה נשים שמספרות לי את זה, אפילו הייתה לי מישהי ששילמה גם מעל 100,000 שקל, יש גם כאלה בשוק. אז בסדר, ואחרי כן עשתה איתי קפיצה משמעותית, אז אין סיבה לשלם כאלה סכומים בעיניי, ממש, אני מרגישה שזה חשוב לומר. אבל אם אתם בשלב שאתם בשלות לגדילה ולקפיצה, אז אני ממש אשמח, ותכתבו לי וואטסאפ, ואנחנו נתקשר היום וככה נדבר על זה. בסדר, זה באמת הזדמנות לעשות איזו קפיצה למחוזות שהם עוד לא מוכרים, אבל אני חושבת שאתם מאוד ראויות להיות שם, בנחת הכלכלית הזאת, נחת של לדעת שהייתה הגשמה לשליחות. לפעמים, הכנסתי את זה במצגת, רק כי לא רציתי לשכוח לדבר על זה, אבל לפעמים מסיימות אצלי בשיחת סיכום, ממש בדמעות על ההבדל בין מה שהיה בהתחלה למה שהוגשם וקרה, ועוד ימשיך לקרות, כי יש דרך ברורה גם קדימה, זה ממש מרגש, ואני אשמח שזה יקרה גם. אז קצת על התוכנית ליווי של אוטוריטה, ואנחנו בעצם נפגשות משהו כמו אחת לשבועיים, פגישות אישיות, זה 10-11 כרגע, יש אחד מתנה, במשך חצי שנה. שתי מפגשים קבוצתיים, שאחד מהם הוא מרתון של עשייה של צילום סרטונים, שיוצאים עם סרטונים ביד, אולי 2, אולי יותר, ועם הרבה חומר גלם, והידע איך לערוך את זה ולהמשיך הלאה מי שלא יודעת, סרטוני בירול כאלה, שמוסיפות עליהם את ההקלטה של השמע, וזה דברים שיותר קל לייצר מאשר סרטונים שאני עומדת ומדברת מול המצלמה, לחלק מהאנשים, מי שזה חסם אצלי. ומי שלא, אז זה גם פשוט עובד, וזה טוב שיש גם כאלו בעסק. וגם מי שככה כבר מכירה ועושה, אז זה נותן את הבוסט של רגע לשבת 4 שעות ביחד ולייצר. אז זה ממש משמעותי. יש ליווי בוואטסאפ ממני יד ביד לאורך כל החצי שנה, צמוד, תכנים דיגיטליים מקדמים על הכל במשך כל שבוע, והתוכנית הזו היא כוללת גם עבודה ליצור וובינר מחירתי ולעשות אותו, וזה יד ביד לליווי הזה למי שרוצה, או תכנים דיגיטליים, אוקיי? זה גם קיים לכם כאפשרות, ויש לי גם תוכנית יותר קצרה, של 3 חודשים, לא כתבתי עליה פה, אבל היא בעצם בלי החלקים האלה של הוובינר והקורסים הדיגיטליים, והקבוצתי זה אותו דבר. אז ככה, מי שמעניין אותה לדבר איתי ולבדוק התאמה. ומה שאני רוצה לתת לכם זה 450 שקל הנחה להצטרפות לכל אחת מהתוכניות האלה, למה שיתאים לכם, מי שתצטרף בעצם עד מחרתיים, כאילו תדבר איתי היום, מחר כזה, גם עד שלישי. זהו, מי שמעוניין לדבר איתי על זה, לבדוק התאמה, מוזמנת לכתוב לי בוואטסאפ, זה המספר, מי שאין לה אותו, אמור להיות לכם אותו מתוך האחווה, ואני אדבר איתכם היום. היום, מחר, בסדר, אפשר לדבר על זה בנחת, לבדוק, לראות אם זה באמת יכול להתאים, ואם כן, לאיזה מהתוכניות זה מתאים. אוקיי? ומה שאנחנו עושות זה בנייה ודיוק של המוצרים, נתכנן נכון אסטרטגית העסק, גם של הקהל יעד, לא כתבתי את זה פה, נתכנן נכון אסטרטגית העסק, במקום לראות לכל הכיוונים, לעבוד קשה בשביל מעט תוצאות, או להחליף את זה, לעבוד על המחירות, על העלאת מחירים, איך למכור אותם בשיחות האישיות ובוובינרים, מי שתרצה, כדי ליצור מצב שהעסק מכניס הרבה יותר בצורה קביעה ויציבה, ועובדות תוך כדי על האמונות המקבילות שמפריעות להצליח כדי להגיע לזה ולעשות את הקפיצה. כשבסוף התהליך אתם יודעות איך להביא את הלקוחות אליכם, יהיה לכם כבר ערוצי שיווק שעובדים, מוכרות באופן קבוע, מכניסות לקוחות, תהיו עסוקות בעשייה שמרגשת אתכם, אם אתם עוד לא, אבל אם אתם עסוקות, אז שתהיו עסוקות ותרוויחו יותר. אוקיי? שיהיה בנוי נכון ויציב, הכנסות גדולות ונהנות. אז זהו, אפשר רגע לדמיין איך העסק ייראה, כשיש עוד 5-10 לקוחות חדשות כל חודש בסכומים גבוהים יותר, כשאתם יודעות מה לפתח כשאתם מגדילה הזאת, והשליחות שלכם ככה קורית במלואה. עסק שנהנות ממנו, הולך וגדל, עוזר ליותר ויותר אנשים, כמו שהוא אמור, כי באמת אני מאמינה שמגיע לכם שזה יקרה, מגיע גם לעולם. זהו, ומי שרוצה לדבר, אז מוזמנת. אני אשמח שמי שרוצה עוד לשתף אותנו עכשיו, וגם לשמוע, לא יודעת אם בא לכם לומר משהו על התוכן, או אם משהו לא היה ברור, או כזה, או שאלות, אז אני פה בשמחה, וממש אשמח למי שכאן לא רוצה לשתף אותנו עוד עליה, להציג את עצמה, ממש נשמח, ואני אשים לכם פה גם קישור של הפרטים של התוכנית. מישהי רוצה לשתף? כן, אולי שירלי. אני מפסיקה שיתוף.
רגע, סליחה, פספסתי, תגידי שוב. כן, שרה, תציגי את עצמך. מה דיברנו עלייך העניינים? פה קודם. זהו. כן? מה הבאתי? אז אני רק אגיד לכם, זכייה בפיס. כאילו, בלי לחשוב פעמיים, לרוץ על זה, באמת, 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 רק טוב זה עשה לי לעסק, פשוט מדהים, זהו, מה יש לומר? תודה עלייך, מותק. איזה כיף. אוהבת אותך. אז את רוצה קצת לספר עלייך? במשפט כזה? אוי, נתקעת לנו. משהו. מה זה? לא, הקליטה פה, כאילו, זה אה, נתקע לי רגע. את רוצה להציג רגע את עצמך, את העסק? עשינו את זה בהתחלה, ויש מי שהצטרפה בסוף. אני תרפיסטית במוזיקה ובקול ופסיכותרפיסטית, ואני עושה כל מיני דברים שקשורים לטיפול ולמוזיקה ולשילוב ביניהם. זהו פחות או יותר, והרבה ממה לא הייתי מההתחלה, כי עבדתי, אבל הרבה ממה שנעמה דיברה עליו, אז כאילו באמת קרה אצלי, באמת בעסק. מכל מיני בחינות, גם מהבחינה של להרגיש בנוח לבקש יותר, גם מהבחינה של לעבוד רק בבקרים, וואו, איזה דבר זה. היא כאילו הרבה פעמים החזיקה לי את הלפיד, אני לא האמנתי שזה יכול לקרות, והיא כאילו החזיקה את זה בשבילי, וזה היה פשוט, אה, אין מה לומר. ולפעמים אנחנו צריכות שתהיה איתנו, אני בכוונה מדברת בנקבה, מישהי שתחזיק בשבילנו את הדבר הזה, כשאנחנו לא שם עדיין. אז פשוט מתנה, באמת. איזה כיף, מותקית. תודה, יקירה. כיף. נשמה. יופי. מישהי עוד פה לא שיתפה אותנו? יש עוד מישהי? לא. אוקיי. בא לכם, אני רואה שסיימנו מוקדם תכלס, אז בואו נחשוב רגע אם יש לנו עוד קצת זמן ביחד, אולי ניתן איזה שאלה או איזה משהו, או נעשה משהו ביחד. הייתי בטוחה שאני כאילו מעבר לזמנים ממש. כנראה דיברתי מהר. אוקיי. משהו, שאלות, מחשבות על דברים שעלו כזה? אוקיי, סבבה. אז אוקיי, רגע, אז אני אחשוב רגע על משהו שאנחנו יכולות לעשות עוד ביחד. Hmm, אוקיי, היה לי איזה תרגיל שהורדתי, רק צריכה לראות איפה רשמתי אותו. Hmm. אוקיי, חכו לי שנייה, נמצא לנו את זה. יופי, סגרתי את כל הדברים שזה עכשיו רלוונטיים. באמת, לא פה, לא פה. טוב, אז אתם יודעות מה? אני יודעת מה נעשה. יש לכם לכתוב? כן? אוקיי, מעולה. אז אני רוצה שנעשה את התרגיל, זה אחד התרגילים שנתתי בתוך האתגר, אבל זה באמת תרגיל שאם אנחנו עושות אותו יום-יום, הוא מאוד מאוד משפיע וחזק, אוקיי? אז נראה לי שנעשה אותו, דווקא יש לי אותו, הכנתי לו גרפיקה, מה זה נוח אם אני אמצא אותה נגיד עכשיו? אבל לא נורא, בואו נתחיל רגע בלי, אני אסביר לכם ונעשה, אוקיי? אתם עושות טבלה, אוקיי? גם מי שיצא לה לעשות באתגר זה מעולה, כי זה משהו שכדאי לעשות אותו יום-יום, אוקיי? אנחנו עושות טבלה, אנחנו כותבות של 3 עמודות, ואנחנו כותבות בצד ימין את התאריך של מחר, בסדר? 26 למאי, אוקיי? ואחריו את התאריך של 27 למאי, וככה יום-יום, בואו תעשו נגיד 5-6 ימים קדימה, 29 למאי, 30 למאי, 1 לשישי, אוקיי? ואז אנחנו כותבות ליד התאריך הראשון 1,000 שקלים, אוקיי? וזה סכום שאנחנו הולך להגיע אלינו גם בהפתעות, גם ככה רגיל, או סכומים חדשים, 1,000 שקלים, וההמשך של העמודה זה מה אני אעשה עם זה, אוקיי? אז אני רושמת 1,000 שקלים ב-26 למאי, ואז 2,000 שקלים ב-27 למאי, ו3,000 ב-28 למאי, וכן הלאה, אוקיי? ככה. ואז אנחנו כותבות מה אנחנו הולכות לעשות איתו.
עכשיו, אני רגע אחפש לנו את זה בשביל לשתף, שיהיה לכם קל לראות. כן, מוזמנות להתחיל לעשות. כאילו כל יום להגדיל ב1,000 שקלים? כן, כן, מוזמנות לפתוח מיקרופונים, להיות ביחד. כל יום להגדיל ב1,000 שקלים, ואנחנו כותבות מה אני אעשה עם הכסף הזה שהוא יגיע, ועדיף שזה יהיה משהו שהוא רתום גם לטובה של עוד אנשים, ולא רק שלי, אוקיי? למשל, אני ב1,000 שקלים, אני אלך למסעדה עם בעלי בשביל לחגוג את ההצלחה שלי בעסק, אוקיי? ולקרב בינינו. ב2,000 שקלים אני אסגור חופשה לאילת, בסדר? עם, נגיד, עם חברה, או עם אימא שלי, בסדר? או בסדר? עם מישהי כזה, בשביל להתקרב, בשביל להתחבר יותר אני לא פנימה משתמשת לעצמי, בכסף הזה בשביל להגדיל את העסק. וגם, כן, זה אחד הדברים בדוגמאות, אוקיי? אוקיי. אז נגיד ב3,000 אני אשקיע בליווי עסקי או בממומן או במשהו שיגדיל את העסק כדי שהוא ישפיע על עוד נשים, שהוא יגיע לעוד נשים, בסדר? אוקיי. אם מישהו עוד צריכה את הדוגמה, אז מצאתי אותה בשעה טובה. הנה. אוקיי, מקווה שאתם רואות את זה טוב מספיק. קצת קטן. כן, שמתי פה לתרום לצדקה 10% מההכנסות, כדי לחלוק מהשפע שהגיע אליי, להזמין חופשה לחו"ל, כדי להיות יותר מחוברת לעצמי, או לילדים שלי אם זה עם ילדים. אוקיי? אשקיע בעסק שלי, בליווי עסקי, במאומן, כדי שיצמיח, שישפיע טוב יותר על עוד נשים. ישפיע מהטוב שלו על עוד נשים. אוקיי? בסדר? צריכות אותה דוגמה או זהו? אוקיי. טוב, מישהי באה לה לשתף משהו ממה שהיא כתבה? נגיד על אחד הדברים? או על איך זה מרגיש? לדמיין את ההפתעות האלה של כסף חדש שמגיע? רוצה? רגע? כתבה? זהו, אני חושבת שאני קצת בעייתית, כי את קוראת לזה תודעת שפע, אני קוראת לזה ביטחון בקדוש ברוך הוא, ואני קצת מתקשה עם זה בתקופה האחרונה. גם דיברתי איתך קצת בפרטי, שילמתי המון כסף על ייעוץ עסקי, כמו שכתבת, עכשיו אני מחברת. כן. וואו, וזה לא ממש ושאת לא עוזר לי מרוצה ממנו. בכלל, בלשון המעטה. איזה עצוב. וכרגע כאילו אני נשארתי עם שני ילדים קטנים בבית ואין לי כל כך, אני כאילו תקועה, לא, מצד אחד אני לא יכולה ללכת להיות שכירה כי אני נזכרת לילדים, ומצד שני אני לא כל כך מצליחה לבטוח בקדוש ברוך הוא וכן להכניס מהעסק, כאילו כרגע כל מה שאני עושה זה חינם, ממש. וואו, וואי, מטורף. למה כל מה שאת עושה זה חינם כרגע?
אני לומדת NLP, והרבה ממה שדיברת מאוד מזכיר הרבה דברים ב-NLP, באמונות מגבילות וכל הדברים האלה, ויכול להיות שזה איפשהו יושב שם על כן, הביטחון עצמי כזה, כן, וואי, חשוב ממש לעבוד על זה, זה באמת בר שינוי, בעזרת השם. באמת באמת בר שינוי, וואי, אני מאחלת לך מלא מלא הצלחה בגלל זה. אמן. אני זוכרת, סיפרתי איתי על זה וזה, ואמרתי לך, תדברי איתם, תנסי לראות אם יש, כאילו, שידעו שאת לא מרוצה, שינסו כאילו לתת לך איזשהו מענה, זה לא קרה? דיברתי איתם, כן, דיברתי איתם, וכאילו זה לא, אין עם מי לדבר. איזה כעס. אוף. וואי, כואב לי הדברים האלה ממש. אמ, זה כאילו גם, זה כאילו גם באיזשהו מקום אני גם לא יכולה לדרוש את הכסף חזרה, כי יש להם כאילו איזה סעיף של ביטוח כזה של הם לא אחראים על הפיתוח של העסק או משהו כזה. אז בסה. כן, זה הרבה פעמים קורה בתוכניות כאלה, כי זה בדיוק על הדברים האלה, בדיוק על החסמים, על המקומות האישיים, על המקומות שהדברים מבפנים הם מנהלים אותנו, וכמה ידע שלא נקבל בקבוצה, זה לא מספיק בשביל שנפתור את זה, בשביל שנפתור רגע את הדברים האלה מבפנים, ונוכל לפתוח אני קוראת לזה לפתוח את הסתימה בצינור שפע. וואי, מותק. בעזרת השם. אז ברוך הוא בעזרת יעזור. השם, ואמרת על אמונה בקדוש ברוך הוא לגמרי, באתגר עצמו דיברתי כאילו, דיברתי ממש על כן. אמונה סביב הדבר הזה, זה קשור לגמרי ברגע שאנחנו, זה לא אנחנו לבד נעשה את כל הפעולות וזה, זה קשור בבקשה שלנו, התפילה מדויקת, הזימון מציאות, זה תפילה גם, זה כאילו, כן, כן. וגם לזכור שזה לא הכל עליי, שהחלק של השחרור, הוא מדבר על זה שאני עושה עד לפה, אני עושה את ההשתדלות שלי, ומאיזושהי נקודה אני שולחת את זה למעלה, אני שולחת את זה לקדוש ברוך הוא שהוא ימשיך אותי. אני לא אז יכולה לבד. שם אני מתקשה. Mhm. אוקיי, אבל באמת חייב לעשות פה עבודה מאוד מאוד עמוקה על הדבר הזה של לתת חינם ולראות איך את מתחילה להציע. את כן. מתחילה להציע בתשלום ולעבור לעבור את השלב הזה. וואי, אני אשמח אם תרצי שאני אעזור לך. בסדר, בהצלחה, וואי, עם הילדים הקטנים. יואו, מותק. תודה על השיתוף. התרגיל הצלחת לעשות? כן, אני רשמתי, אבל אז רשמתי קודם כל מעשר. רשמתי באופן כללי כזה להשקיע בעסק, אה, להשקיע את הכסף בעסק. לקחתי השראה ממך ורשמתי דייט עם בעלי. יופי. לקנות מיקרופון ולמקצע את הסרטונים. לקנות בגדים זה גם חשוב, כי בסוף זו הנראות שלנו כלפי חוץ. איזה כיף, יש פה הנהון נמרץ אצל שירי. כן, ואני ממש סטייליסטית טיפולית גם בנוסף על כל הכישרונות. מה? שירלי מהנהנת בנמרצות. אני אומרת, היא גם סטייליסטית טיפולית, אז זה חבר. האמת שאני פעם הייתה לי גישה מאוד אחרת לבגדים באופן כללי. ו... ומשהו שאני מאוד רוצה לעשות זה הקמת איזה וובינר או קורס דיגיטלי או משהו שיכול כאילו לקדם ולחשוף בלי שאני על זה 24/7. מעולה, אבל חייב קודם לפתור את מה שדיברנו כן. עליו קודם. בלי זה זה לא, זה רק יביא לך אכזבה ותשחקי את עצמך. זה כאילו אי טוב, אפשר, אי אפשר את זה בלי לפני זה. יש לי עוד שבועיים מבחן במאסטר NLP, ואז אני מקווה שדברים ישתחררו. בעזרת השם. יופי, בהצלחה רבה רבה. יופי. אוקיי, כאילו הייתי מתחילה רגע במכירות אחד על אחד, בלהציע וזה, לפני הוובינר. לא, כאילו, כן, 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 חד משמעית. זה ב3,000. זה ב3,000. מעולה. יופי. אוקיי, תודה, אביגיל. מישהי עוד רוצה לשתף? רוצה? לא? אוקיי.
טוב, בא לכם לומר משהו לסיום, ככה נסגור? שירלי, סיימת לאכול? כן, כן, אכלתי. סתם, אני חשבתי ב1,000 שקל שלי אני אביא, או ב2,000, תלוי כמה ימים, אני אביא בייביסיטר לשבוע, ואז יהיו לי חיים. זה הדבר הראשון שעלה לי. זהו, אחר כך אולי אני אעשה מיתוג, אבל זה חלומות, זה חלומות גדולים. בכל אופן, וואי, שיהיה בהצלחה, איזה דברים אנחנו עוברות בדרך, יאללה שלי. זה מה זה לא פשוט. ולפעמים זה כל כך הרבה יותר קל כשיש מישהי שמחזיקה לך את היד וצועדת איתך. זה... תודה. יופי, אהובות. טוב, אז שיהיה לכם יום טוב. אני מקווה שככה קחו ותיישמו מדברים שדיברנו. ומי שמעניין אותה לתוכנית, מוזמן לדבר איתי. נשיקות, יום תודה טוב. רבה. ביי, אהובות. ביי נעמה, ביי. המון תודה. יום מקסים תודה, לכולם. איזה כיף, יום מקסים, איזה כיף לראות אותך. כיף להיפגש פה. ביי ביי.